חבר'ה, אם אתם רוצים לעשות אירועים הכי יפים שעשיתם בחיים שלכם, זה ארתמיסיה בירושלים. יש בו 1,000 אנשים, אירוח יכול לאכלס עד 1,000 אנשים, וכל מי שמתחיל שם את החיים שלו יהיה לו חיים מאושרים. וכל התפריט יש שם הצלעות כבש, יש לי כבש כבד אבסטק, פילסטק, קטריקות, פרגיות, קבב, פמבגנקטיקיות, שניצל כבדות, מעורב ראשן, משוער, מקנפה, מלאש, לבבות, חומוס, חינה, כל הבשרים ודגים. זה בא עם צ'יפס, אורז, תפוח, אדמה, אפוי, סלט, רקות, פיתות, חמוצים, 4 מזגנים, 5 ונטילטורים, אם חם לכם אחד, יתקלקל היום, נתקן אותו מחר, יש גולה, קיליס, פרט, ענבים, תפוזים, שקוליות, מנגות, בננה, פרסק, מנגד, מקטן, דעת, כל הדת, כידת, פרט, מכבי, עניקי, כתבר, טובוגות, סמך, חבית, נסטי, פרסק, סודה וזירומו, שוקולד קקמקם והגלידות ועדים, בננה, שוקולד ותותפי תפוחים, עוגת שוקולד חמה, בטח, מלון ותותים, אבל אני צמחונית. יש לנו צמחי יפה שם, דשא, קלניות, ורדים, מכוניות, נקיסים, מטרות, עוזת, צמחי סטה וניסת שבסת, ספסת, קיסת, קיסר, ספגטי, נפוליטה, לפיצ'י, פטריות, חומוס, טחינה, מרקים, סלטים, פסטות, פיצות וסוסים. מה לתינוקות? לתינוקות? מטרנגר בגמדים, חנה על הגלה, כיסא לתינוק, סיבי לק, סיבי עודף, סימי מה שאת רוצה, העיקר שתהיה רעבה, תבואי לאכול. מי עובד במסעדה? 8 מצרים, 4 טבחים, 3 שפקים, 2 כיף להרים מארח וברמן. איך קוראים להם? אנסטסיה, נוטשה, סרגי, יבגני, יורי, מרינה, מריה, אלונה, יאן, ויקטור, ניקיטה, מחר עוזב את העבודה. למה ניקיטה עוזב את העבודה?